גם אני הייתי, נולדתי בהישרדות, בתודעת הישרדות. ואנחנו לומדים להתאמן על שריר שנקרא ואהבת לך כמוך, צריכים להיות להגביר חסדים על הדינים. איך אתה יכול לאהוב אותו בשנייה? הוא יעלום מנוח... איך אתה מרגיש את זה? זה אימון, אחי. אתה יודע למה הקדוש ברוך הוא נתן לנו להביא ילדים לעולם? שנלמד לאהוב אנשים שהם לא אנחנו. אבל, אני אומר, זה המפתח להכל, נכון? אם אין ואהבת אז אם אין ואהבת לך כמוך אין כלום. אז תדבר על זה קצת. צריך להתאמן לאהוב אנשים. אני אדבר על זה, בסדר? אז קודם כל אתם צריכים להיות בתדר של אהבה כלפי הזולת. אני יודע שאתם רואים פרצופים שונים, צבעים שונים, דעות שונות, זה עם כיפה, זה בלי כיפה, זה ככה, זה בכלל זה נראה בכלל מתאמן, וזה ככה וזה ככה. אבל אם תשחררו את זה, נכון? והיינו מוצאים מכנים משותפים. אז צא מנקודת הנחה שיש לך מכנה משותף עם אותו בן אדם. אולי אתה יכול לעזור לו, אולי הוא יכול לעזור לך. כדי שאתה תאהב מישהו אחר, אתה צריך לנסות להבין למה הוא דומה לך. זה בגדול, אנחנו נלמד זה לעומק. אז ואהבת לך כמוך, אני מדבר על זה מלא בקורס. זה מפתח להצלחה. משהו פשוט. עכשיו השאלה שנשאלת...